שדיברתי שמקודם שעל זה ש... שאפשר להגיד שהגעתי. אני יכול להגיד שהגעתי, כי אני לא צריך לחפש כלום, מה יש לחפש כאילו? כן, אבל אתה קודם כשדיברת על זה, אתה הוספת עוד משפט. כן, אני צריך כאילו להתקייר עוד טיפה כזה, אתה יודע, קיול כזה. הוא מרגיש שהוא כאילו אומר על עצמו בפנים, הוא אומר על עצמו, אם אני אתבונן רק עוד טיפה, כאילו סיימתי, זהו. צריך איזה סוג של adjustment כזה, קיולים כאלה. כאילו, אם צעת לי מתי שאין טוב, אין רע, ואין גדול, ואין קטן, ואין אלוהים, ואין זה, וזה לא משנה מה אני ומה יהיה, ואין טוב לי, ואין רע לי. כאילו, אני צריך להיות, קיבלתי משהו כזה, כבר הרבה זמן. כאילו, בחוויה שלו, הוא אומר לעצמו, הוא הבין שיש, כאילו, הוא אומר, אם אני רק טיפה היה מרוכז, זהו, לא מחפש יותר. משהו כזה, נכון? כן, צריך טיפה ככה לסדר, אז כאילו... זה מה שעושים, סדרים, אני חושב לסדר. רק מה שקורה, שאתה אף פעם לא בטוח שבאמת הגעת, מה זאת אומרת? רגע, אני אסביר, אתה מדבר עכשיו, אבל שנייה. הקטע הוא שתמיד בתוך הבן אדם יש מקום שאומר לו, אולי יש יותר טוב. אולי אם כאילו, נגיד שעכשיו דוגמה, נגיד אתה יושב, אתה מבין סופי, שהכל אחד. נגיד, רגע, נגיד. אבל אז פתאום בא לך מחשבה אומרת לך, אבל אולי, כאילו, הקטע שלה לשחרר, להגיד זה לא מעניין אותי יותר. אבל כדי להגיד זה לא מעניין אותי יותר, פשוט ללכת לצד השני, כאילו, נגיד שכל החיים צעדת, וניסית, עכשיו יש כאילו משהו בתוכך שאתה כאילו רוצה לשחרר אותו, רוצה להגיד די, לא מעניין אותי יותר, לא אכפת לי, יש אושר, אין אושר, לא מעניין אותי כלום. נכון, לא אכפת לי להיות, נכון, אבל שבאמת תגיד לא אכפת לי לסבול, זה דבר גדול, אתה מבין? עכשיו כאילו זה באמת שאתה כאילו לא אכפת לך לסבול. אתה מבין? אבל עכשיו כדי להגיע לזה, אתה צריך להיות בטוח. כי אם אתה לא בטוח, אתה תמיד אומר, אבל אולי פספסתי משהו, אולי יש עוד איזה משהו שאם הייתי עושה אותו, הייתי מרגיש יותר טוב. תבין, זה העניין. אני בעצלנות שלי ואומרת... מה? זאת הבדיחה עכשיו. באמת, אני הגעתי עם עצב כאילו... לא יודע איך להגדיר את זה, בני. בסדר, אז אני מגדיר לך, אתה כאילו מבין מה שנקרא מטה ולא מטה, רצו ושור, אתה מבין ולא מבין, מגיע ולא מגיע. אתה מבין את האחד, אבל אתה גם כן יש לך... כן, זה... את הדברים האלה שעוד לא נתפס עד הסוף. זה כמו שאתה, זה כמו נגיד שאתה לדוגמה במקצוע שלך, אתה נגיד מדביק משהו לקיר, וזה נדבק, אבל עוד לא עד הסוף. אתה מבין, צריך... הרבה פעמים אפילו רואים שזה מודבק, אתה אומר, אם אני לא אחליף את החומר, זה ייפול עוד שנה. אתה אומר, אתה רוצה שזה יישאר פה גם בחורף הבא, אני צריך לפרק את זה, לשים חול לגרת, לשים חומר חדש. זה כאילו השגה שלה, כאילו שלאחרונה מהיוש, כל השאלות שובות שמינית, ותמיד זרקת אותי החוץ, מה שנקרא, כמו השיחה האחרונה שהייתה לנו, זה כאילו חיזק לי את זה. מה זה חיזק? זה פתח לי את זה יותר. זה פתאום נתתי להבין, כאילו, כשאני מצליח בלי, ביום שבת ישבתי, לאן, כאילו, מה, כאילו, איפה? בסדר, כאילו, זאת שאלה נכונה. אין לאן ללכת, לא צריך להבין כלום, אפילו אם אתה בבאס זה בסדר, אם טוב לך זה בסדר, הכל בסדר, מה זה משנה? אני לא יכול, אני דוגמה, דברים כאלה לא יכול לבאר, לא חושב את עצמי להגיד בפנים. אני ישר קופצים ממשמרת המהפכה, אין דבר כזה. אני לא כל כך מסכים איתו, אני אגיד לך מה אני אגיד לך למה, כי אני לא נלחם אפילו, אתה מבין? אני לא יכול להיות כאלה אפילו. אני יודע, תקשיב, שנייה. אתה יודע, שאם אקבל את הדמבס, אז אני יכול לקום ולקפוץ 50 פעם ולכת לחווה או לכת לאיזה מישהי או לעשות איזה משהו, ואז אני... אבל גם בכיף בדמבס, לא קרה כלום. בסדר גמור. אבל אני רק רוצה רגע אחד להסביר משהו מסוים. נגיד שבן אדם נמצא בבאסה ואומר, טוב לי עם הבאסה. זה דוגמה. לא, נגיד, נניח. עכשיו, השאלה היא, סתם בהתבוננות, האם בן אדם אומר את זה בצורה מוגדרת, או שזה קורה מעצמו? רגע, שנייה, מה זאת אומרת? אני רוצה להסביר את הדבר. יש בן אדם שאומר, הבנתי ששום דבר לא משנה, הבנתי ש... לא מצער, ולא נכון. רגע, אני מדבר על העיקרון. אני כאילו, מה שאני טוען, שבסוף כל הדברים האלה יכולים לבוא ממקום של מעצמו. מה זאת אומרת מעצמו? אם אתה תחקור את המציאות עד הסוף,
אז אתה בסוף לא תבין שום דבר, זאת אומרת, תגיע למקום שאתה לא מבין שום דבר, שאתה אפילו לא יודע אם אתה קיים, ואז מתוך המקום הזה, אז גם אם ירקו עליך או ייתנו לך מתנה, זה כאילו זה שווה אצלך, כי אתה לא יודע. אבל זה לא כי הבנת שם משהו. לא, אני לא בא מהמקום, אתה בא מהמקום? אני כאילו, רגע, צריך, כשהוא מספר את הסיפור... הוא לא בא ממקום, זה כל העניין. כשהוא מספר את הסיפור, כשהוא מספר את הסיפור, אני כאילו בודק מה הוא מספר. הוא אומר, הבנתי שככה וככה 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 וככה, אני אומר, אז הוא עוד להבין על הסוף. כי בסוף זה צריך להיות, בסיום אחד אתה תספר לנו, או שלא תספר, תגיד, בשבת לא ידעתי שום דבר. זהו. אה? לא, הוא סיפר עכשיו סיפור, אמר בשבת, הבנתי שזה לא משנה, וזה ככה, והבנתי שככה, והבנתי שזה לא משנה אם אני איך זה. הוא אמר, אבל הוא דיבר, הבנתי ש... לא, אבל זה לא משנה, אני כאילו... לא, אני מבין אותו, לא, אני... אני לא הבנתי ככה. ואפילו לא ידעתי על מה לחשוב. רציני. בסדר, לא, בסדר, זה דבר שבא מעצמו. זה בסדר, נכון? זה טוב מאוד. ואז הבנתי. ואז כמה... ומה הכוון יוסף? בסדר, בסדר. כל מה שאני בא להגיד, את מבינה את הנקודה? כל מה שאני בא להגיד, יש מקום שזה בא מתוך... שאתה כאילו נמצא באיזה דבר, ואז מעצמו. אם אומרים לך, שם מחלקים עושר, אתה לא מבין מה רצו ממך. ויש מקום, זאת אומרת, הבנתי שאני לא אמור לחפש את העושר. כן. זה אותו דבר, אה? לא, כי זה עדיין בהגדרה. כן. יש בן אדם שאומר, הבנתי, שאני לא אמור לחפש את האושר, נגיד. שאומר, הבנתי. עכשיו, אם הוא הבין, והוא לא מחפש את האושר כי הוא הבין שהוא לא אמור לחפש את האושר, אז הוא עדיין בצמצום. הוא עדיין כאילו פועל מתוך האגו שלו, מתוך עצמו, מתוך האני. כאילו זה אני מבין שאני לא אמור, אני אמור להאחז פה או שם. זה הרבה מה, כאילו יש לי. רגע, ויש את המקום, שבו האני מתבונן מספיק עמוק, ואז הוא מגיע, אני לא יודע שום דבר, וזהו. ושם זה הרע קיומית. ושם זה נגמר, זה כאילו, אתה לא יודע שום דבר, עוד פעם אתה נכנס לי להגדרות. לא, אני כן קורא לי, אני ככה. לא מושר, לא עצור, כאילו יש לי איזושהי מן ענה ממה שאני, מהקיום של הגוף, מהקיום של העצמי, כאילו, לא מספיק. בסדר, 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 זה סוג של שחרור אחיזה. אתה כאילו אומר, אתה לא נאחז בשום דבר, וטוב חיים זה איך שזה. לא, זה כאילו מן ענה. גם חלקי. לא, כאילו... לא, ברור, אתה לא עד הסוף, בסוף אין לך. בסדר, בסדר, זאת הסוף רגע, לא יודע מה זה הסוף. כרגע, כאילו, מן זה כאילו... בסדר, בסדר. זה טבעי, זה לא איזה משהו שהוא מעולץ, זה כמו כאילו נשימה, זה רגיל. לא יודע איך להגדיר את זה. אז אני אומר שהרגיל הזה, יש לו עוצמה יותר גדולה. העוצמה היותר גדולה, כאילו, ולמה זה קרה לך? כי אתה כבר לא ידעת במה לאחז. נכון? אתה לא ידעת במה לאחז. אז ככל שאתה מבין יותר, ככל שאתה יותר מנסה לאחוז ואתה לא מצליח, כאילו אתה מבין שאין לאחז בזה, אז בסוף אתה מגיע למצב שאתה לא יודע במה לאחז בשום דבר, ואז סיימת את הסיפור. כי אין לך שום... אבל זה מעצמו. מה שאני מנסה להסביר, שבסוף זה מעצמו. משהו. אתן לך דוגמה. נגיד שצובטים אותך, נגיד שצובטים אותך. עכשיו, איך המוח פועל? אומר, רגע, אני צריך לצעוק או לא צריך לצעוק? אני צריך להרגיש רע או לא צריך להרגיש רע? אני אמור לשמוח או לא אמור לשמוח? אני אמור לאכול או לא אמור לאכול? אתה מבין? יש לך תמיד רגע, מה אני אמור לעשות? כאילו, איך אני אמור להרגיש? איך אני אמור לחשוב? יש את המקום שכאילו, כל פעם שבא לך מחשבה, אתה לא יודע. זאת אומרת, אני לא יודע. כאילו, המחשבה היחידה שאתה מסוגל לחשוב עליה, זה שאתה לא יודע. כאילו, אפילו להגיד אני לא יודע, גם זה יותר מדי. כאילו, אתה לא יודע וזהו. עכשיו, ואז, אם אתה אוכל, אז אתה אוכל מעצמו. כאילו, העולם נוצר מעצמו. בסדר? אם אתה אוכל, זה מעצמו. אם אתה מדבר עם מישהו, זה מעצמו. אם אתה... זה מעצמו. אבל זה לא מתוך מקום של אני מבין שאני צריך לכעוס, או אני מבין שאני צריך לא לכעוס. מה? לא, אני רק מספיק. זה נקרא דיבור מתוך שתיקה. מה זאת אומרת דיבור מתוך שתיקה? אני פעם, כאילו, באמת, זה קרה לי, זה קורה את זה רק פעם אחת. לפני איזה שנה, פחות אפילו. ידידה שלי, כאילו, חברה שלי, איזה שהיא גם בארצות הברית, ובואו שאלנו טוב, כאילו, שהאווירה בינו הייתה ממש טובה, ועוד מה צריך כאילו להתאמץ, להראות לה, כאילו, מי אני, מה אני, ואילו, זה טבעי.
הדיבור היה, יצא כאילו, אני לא חשבתי מה להגיד, אם זה נכון, כן נכון, והיא גם, ואז היא אומרת לי, אתה יודע מה? איתך אני מרגישה שאני יכולה להקים, כאילו, הכל טבעי. כאילו, כמו ציפית לי כל פעם, משהו כזה. אבל זה כבר לא יהיה, אבל זה כבר לא יהיה. מה זה נכון? אבל זה כמו אלוהים, כשהוא עושה, אין לו מערכת שיקולים מורכבת. כאילו אלוהים הוא רוצה והוא עושה. עכשיו, הוא לא יכול להתנגד לזה. הוא לא יכול להתנגד, אם הוא רוצה, הוא עושה, הוא לא יכול להתנגד לזה. אבל מצד שני, הוא גם לא צריך להתנגד לזה. הוא אלוהים, כאילו אין לו... כאילו נגיד הוא רוצה עכשיו לעשות רעידת אדמה. הוא עושה, כאילו אין לו רגע שיקולים. איזה שיקולים? הוא אלוהים, כאילו מה, איזה שיקולים? אין לו, זאת אומרת, הוא עושה מתוך המקום של השווה, זה הכוונה. יש לי שאלה לגבי זה. זה משהו כאילו כזה... זה מה שאמרת ששיתם... כן, זה מה שסיפרת, רק יותר חזק תמיד. יש לי... מצגת בחוויה? לא צריך, אני מסביר לך בעיקרון. יש בן אדם שהולך לאכול כי הוא רעב. מה זאת אומרת? הוא רעב, הוא חווה צמצום. התודעה שלו חובה צמצום, אני חייב לאכול. חייב לאכול, אם אני לא אוכל אני אמות, אסור לי למות. אני מוכרח, מה בעצם הוא אומר? אני מצומצם. אני מוגדר, אני אסור לי, אני... הוא בצמצום. יש בן אדם שהוא רעב, הוא לא יודע אם הוא צריך לאכול או לא צריך לאכול, הוא לא יודע אם זה טוב או לא טוב, הוא לא יודע, ומתוך זה הוא הולך לאכול. אתה יכול גם לא ללכת לאכול. אבל הפעולות היומיומיות, כאילו השכל הוא מתוך האין שכל. כאילו יש בן אדם שבשכל מבין ועושה, ויש בן אדם שהוא גם פועל מתוך השכל, אבל הוא פועל מתוך האין שכל, הוא פועל בשכל מתוך האין שכל. מה זאת אומרת? שבן אדם נגיד רואה אש ובורח, מי אומר לו לברוח? השכל. השכל אומר לך תברח, אש זה רע, תברח. עכשיו, אם השכל עצמו מתבונן לתוך עצמו פנימה, השכל מתבונן על עצמו, אז הוא מוצא את האין שכל של עצמו, את האין שכל, כאילו את מה שיש לפני השכל, את המקום שבו אין משמעות לשכל, מקביל לשכל, מחוץ לשכל, לא משנה. ואז כשהשכל עצמו מצליח לראות את זה שהוא עצמו זה רק אפשרי ולא מחויב, אז הוא מתייחס לעצמו אחרת. דוגמה. נגיד אתה רואה אש, אתה בורח. בסדר? נגיד אתה רואה משהו באוויר, אתה מניח שהוא ייפול. מי אמר את זה? השכל. אתה מסתכל ימינה, שמאלה, אתה אומר שני מקומות שונים. מי אמר את זה? השכל. עכשיו, אם השכל עצמו מתבונן לתוכו, אז עכשיו, מה בן אדם חושב? שהשכל זה מחויב בסטנדרט. מה זאת אומרת? אם פה אני רואה דבר אחד, פה אני רואה דבר אחר, זה שני מקומות שונים. כאילו, זה מחויב שזה שני מקומות שונים. הנה הוכחה, זה דבר אחד, זה דבר אחר. דוגמה, יש פה כוס, אין פה כוס. עכשיו, מה זאת אומרת? זה מחויב, ברור. אם אני אומר שיש, אם אני אומר שאין, זה מחויב. זה מה שבן אדם חושב. אבל זה רק אפשרי.